שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופתית. מטופלים רבים שואלים אותי איך ניתן להעלות את רמת הטסטוסטרון בגוף בצורה טבעית כמובן, ללא שימוש בתרופות הורמונליות כדוגמת הסטרואידים האנבוליים. בנוסף, האם ישנם גורמים אשר עשויים לדכא את ייצור הורמוני המין הגבריים, שמכונים גם סטרואידים אנבוליים אנדרוגנים? אז איך להעלות את הטסטוסטרון בדרכים טבעיות, בתזונה ודיאטה? ישנם גורמים רבים שעשויים להעלות את רמות הטסטוסטרון בגופנו. הנה מספר צעדים כיצד ניתן לשפר את המצב עם אוכל פשוט. אז מה שאתה צריך לדעת, גבר, זה שתזונה דלת קלוריות יכולה להוריד את רמות הטסטוסטרון בגוף שלך. מזהרים סביבתיים, כגון עישון סיגריות, בצורה ישירה או בצורה עקיפה, כלומר עישון פסיבי או אקטיבי, יכולים גם כן להפחית את רמות הטסטוסטרון בגופך. למעשה מחקרים שונים הראו ששינוי תזונתי קל עשוי להעלות את רמת הטסטוסטרון בכ-3-4 שבועות בלבד. יש לוודא שהתזונה עשירה בשום, מגנזיום, ויטמין K2 ואבץ. וזאת עקב נטילת תוספים או אכילת בשרים, ירקות, עליים וכו'. רמות טסטוסטרון גבוהות יותר קשורות ליותר מסת שריר ופחות מסת שומן בגוף. ויכולות גופניות גבוהות יותר הן מבחינת עצימות האימון והן מבחינת הביצועים המיניים. בנוסף, רמות טסטוסטרון אופטימליות קשורות לשיפור הליבידו ויכולת קוגנטיבית. וכמובן בביצועים ספורטיביים טובים יותר. אז נשאלת השאלה, מה עשוי לדכא את רמות האופטימליות של טסטוסטרון בגופנו? כלומר, איך נוכל להימנע מכך, אוקיי? וככה נוכל להגביר את הרמות טסטוסטרון. אז למעשה, דיאטות היפוקלוריות קיצוניות ודיאטות קלוריות שמשמשות בדיאטות רבות עשויות להפחית את רמות טסטוסטרון. כמו גם, עישון סיגריות יכול להפחית את רמות הטסטוסטרון. עשן הסיגריות מכיל קדמיום. קדמיום זו מתכת רעילה. גם מזהמים סביבתיים מכילים לפעמים את זה. למשל, בקרטר של הרכב, שאותו נהג לוחץ על הגז ואתם נושמים את גזי הפליטה, הם גם כן מכילים קדמיום, כי הקרטר של הרכב, הגז השמן שלו, מכיל ציפוי של קדמיום. כמו גם מזהמים סביבתיים, שאין להם טעם או ריח, עשויים לפגוע ברמת הטסטוסטרון. צריכת אלכוהול גבוהה יכולה לדכא את רמות הטסטוסטרון. הגוף מפרק אלכוהול לאציטיל אלדהיד, הפועל על תאי לידינג באשכים. כך הדבר עשוי להפחית את ייצור הטסטוסטרון. מזהמים סביבתיים, כמו אלה שנמצאים באזורים תעשייתיים, כמו מתכות כבדות, כמו עופרת או קדמיום, שמצוי בגזי הפליטה של מכוניות, סיגריות וכו'. אך לא הכל שחור, ישנם גם גורמי תזונה שעשויים לשפר את רמות הטסטוסטרון בגופכם, כמו למשל אכילת שום. ישנם מחקרים שהראו שאכילת שום עשויה להיות השפעה טובה ומשקמת על רמת הטסטוסטרון. מחקר החולדות הוכיח כי שום מגביר את רמת הטסטוסטרון תוך כדי הורדת רמת הקורטיזול, שהוא הורמון סטרס שמפרק שריר. השום למעשה מעלה את רמות הלוטייזינג הורמון, אותו הורמון שנקרא LH שמופרש מבעלות ההיפופיזה ומשפיע על האשכים, לתאי לידינג באשכים לייצר יותר טסטוסטרון. ישנם מחקרים רבים שנערכו על המינרל מגנזיום והראו שמגנזיום קשיר באופן ישיר בגברים לשיפור רמת הטוטל טסטוסטרון. המגנזיום למעשה מגדיל את הזמינות הביולוגית של הטסטוסטרון. במחקר על 30 גברים בני 18-22 שקיבלו מגנזיום 10 מיליגרם לכל קילוגרם משקל גוף במשך 4 שבועות, הדבר העלה את ערכי הטסטוסטרון החופשיים והטוטל טסטוסטרון בגופם. ויש לציין שהאנשים שהשתתפו בפעילות גופנית אינטנסיבית נצפתה עלייה גבוהה יותר של רמות הטסטוסטרון בשילוב התוסף מגנזיום. אז אתם בטח שואלים אילו מקורות תזונתיים יש בהם מגנזיום. אז מקורות תזונתיים טובים למגנזיום בעיקר ירקות ירוקי עלים, עלים כהים כגון טרת, ברוקולי, קייל, מנגולד, דגים כגון אליגוד, סלמון, מקרל, טונה, הם דגים טובים עשירים במגנזיום, אגוזים כגון קשיו, בוטנים ושקדים, אגוזי ברזיל גם, זרעים כגון זרעי דלעת או זרעי חמנייה עשירים במגנזיום, גם זרעי פשטן עשירים במגנזיום, קטניות כמו שוויט, אבוקדו, בננות, צימוקים וחלמון הביצה, הצהוב של הביצה עשיר במגנזיום. ויטמין K, אחד מתפקידיו הרבים של ויטמין K הוא העלאת הפעילות של אנזימים שמסנתזים טסטוסטרון. הוכח כי המנוקינון 4, זה שם מרדף לויטמין K2, מגרד ייצור הטסטוסטרון באמצעות הפעלת פרוטאין קינז, תוך שהוא מעורב גם בסטרואידוגנזה, כלומר ייצור סטרואידים בכלל באשכים. מקורות תזונתיים טובים בויטמין K2 הם בעיקר גבינות שמנות, חלמון הביצה, הצהוב של הביצה, חמאה, עם מקור טוב, כבד עוף וכרדת פרה, ביצי דגים, אוכל מוצס בעיקר מקור טוב, כגון כרוב כבוש, נאטו ומיסו. המינרל אבץ
כמובן מאוד מאוד חשוב לייצור טסטוסטרון. טסטוסטרון נמוך בדרך כלל קשור לחסרים באבס, כיוון שהקולטנים האנדרוגנים משתנים לרוב אצל אנשים שהם מחוסרים באבס. הוספת אבס לתזונה הוכחה כמעלה את רמות הלוטייזינג הורמון, אותו הורמון ה-LH שמופרש בבלוטת ההיפופיזה במוח שלנו, ומשפיעות על האשכים לייצר יותר טסטוסטרון. מחקרים יראו שהאבס פעל פעילות מעכבת חזקה של האנזים ארומטז, שיכול לחסום את ההמרה של הטסטוסטרון לאסטרוגן. אז אתם בטח שואלים שוב פעם, אילו מקורות במזון טובים לנו לאבס? אז מקורות הטובים, הזמינים ביולוגי והטובים ביותר לאבס הם בעיקר בשר בקר ועוף, מוצרי חלב, קטניות, שווית, חומוס, שווית לבנה, שיבולת שועל, אגוזים, בעיקר קשיו, שקדים, פיסטוקים, אגוזי פקן ואגוזי מלך. כמו גם בזרעי דלעת, צנוברים, זרעי צ'יה וזרעי פשטן. לסיכום, ניתן לשפר את רמות הטסטוסטרון בצורה טבעית, גם ללא זריקת טסטוסטרון מבחוץ. וזאת על ידי שינויים קלים כמו שהסברתי לכם בתזונה. כמובן, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו כאן בתגובות למטה. וכמובן שיש לציין שישנם גם גורמים נוספים, האורח הכללי, הקורולציה בין האימונים לתזונה, היא לא פחות חשובה כדי לייעל את פעילותם של ההורמונים האנבוליים, שבראשם הם ה-IGF-1, שמופרש כתגובה להורמון גדילה, ההורמון טסטוסטרון, הורמון מין הגברי, אינסולין, שצריך להיות איזון ביניהם ולדכות את ההורמונים הקטבוליים, כגון הורמוני הסטרס, כמו הקורטיזול.